אהלן אבי, מה העניינים? אהלן, מה קורה? בסדר, אנחנו בפרק מיוחד תקופת קורונה. כן, פרק הקורונה. פרק הקורונה. רואים אותך קצת עם רקע קצת שונה, אבל... אני לא בבית, אני עזבתי. עזבת את הבית? לא, לא, לא פשוט, האמת שזה באמת כן. תקופה קשה גם לאנשים ברמה האישית. ואנחנו עדיין בכל מקרה מנסים לעשות פרק שניתן ערך אמיתי למי שמקשיב לנו, מי שרואה אותנו. אז בואו ננסה לספר מה אתה רואה ביום-יום, מה הקשיים, מה הבעיות של חברות. אז ככה, משהו שנתקלתי בו מלא, זה קודם כל המון בעיות עם VPN'ים. עכשיו שכולם עובדים מהבית, עדיין צריך להתחבר ב-VPN לפעמים לכל מיני מקומות, או שלא תכננו נכון, או שאף פעם לא בדקו את הקפסיטי, או שהמשתמש עצמו אף פעם לא התקין VPN ופתאום זה לא עובד לו. אז כבר ראיתי ושמעתי כמה מקרים שביקשו ממני דרכים לעקוף VPN לכמה דקות לדברים מסוימים, או איך ניגשים פתאום ל-RDS, שאין לך... שהוא לא פתוח לעולם, איך אתה ניגש אליו בכלל בלי VPN. אחד הטריקים היפים, נגיד, שיש בענן של גוגל, יש להם את ה-Identity Aware Proxy, IAP הם קוראים לזה. אוקיי. וזה מאפשר לך, אתה פותח טווח מסוים של גוגל, ואז אתה יכול להתחבר לשרתי לינוקס מהמחשב שלך, בלי VPN, בלי כלום, וזה מחבר אותך דרך הרשת הפנימית של גוגל. אם יש אגב למשרת IP פרטי או IP פומבי, זה לא משנה, הוא עדיין מחבר אותך, אז זה פטנט נחמד במקרה של גוגל. באמזון אני חושב שגם יש איזו אפשרות, אבל לא ניכנס לזה כרגע, זה פשוט אופציה שצריך להכיר אותה. איזה עוד דברים ראיתי? בעיות קפסיטי. המון אנשים עשו מלא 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 VDI'ים. Teams קצת גרם לאז'ור להשתעל קצת באירופה. איך אתה מתייחס לזה, אבל בתור, אתה יודע, מישהו שחי את העולם הזה של הענן, כאילו, לא היינו אמורים להיות קצת אחרי זה? אני אגיד לך מה אני חושב. בתחום של ניהול סיכונים, אם אתה ספק של ענן, אתה צריך לבוא ולהגיד, אוקיי, מה קורה אם נמחק לי ריג'ן? לא עלינו אירוע הקטסטרופה, נמחק כל הריג'ן. אז באחד מהריג'נים של יד, באותו יבשת, כנראה שכל ה-workload, או מי שנשאר חי, יעביר את ה-workload לריג'ן הנוסף, הריג'ן האחר. אז אם יש לך ריג'ן שיכול להכיל 9 מיליון מכונות, אתה צריך שיהיה מספיק קפסיטי בריג'נים האחרים להכיל את אותה כמות מכונות. ופתאום בקורונה אנחנו רואים שיש כל מיני אזורים מסוימים, או availability zones מסוימים, או instance type ספציפיים, שאין. כן. ואני לא יודע אם אתה יודע, פה באמזון בארצות הברית, הפריים בדרך כלל מגיע היום למחרת, עכשיו הם כבר הגיעו למצב שזה מגיע תוך 4 או 5 ימים. כל השרשרת הלוגיסטית, לא משנה איזה חברה, אם אתה סופר או אם אתה אימפריה כמו אמזון, כל השרשרת הלוגיסטית נתקעת ומתארכת. אז אם אתה רוצה עכשיו לשלם על מיליון שרתים, זה נהדר. ייקח לזה זמן, זה לא יגיע מיד. עוד משהו ששמעתי עליו, כך מצב שבו יש לך דאטה סנטר. ועדיין, אגב, עדיין הכל עובד, עדיין אפשר להשיג ציוד, עדיין אין מחסור. יש בעיה של זמנים, הזמני הספקה הרבה יותר ארוכים, אבל בוא נניח שהקורונה תידרדר עוד יותר, המצב בארצות הברית גם ככה לא ממש טוב, אבל בוא נניח שהמצב יידרדר עוד יותר, פתאום יכול להיות שלא יהיה לך שרתים, ואתה בבעיה. אז אנחנו, שמעתי כבר מכל מיני אנשים שמגששים קצת להבין את העולמות של ענן, איך אפשר להעביר workload מהר וכאלה. ושהייתי, אגב, עוד אנקדוטה קטנה, כשהייתי בארץ בינואר, ישבתי עם חבר שהוא יושב, עובד בחברה לא קטנה, והוא הוציא הזמנה לספקים חצי שנה קדימה. אז יש לו עכשיו הספקה של חצי שנה קדימה של כל הציוד שהוא צריך, ברמה שיש לו את יש לו את הסריאל של כל מחשב שהוא אמור לקבל. אז כשמתכוננים לאירועים כאלה, אם אתה, זה לא משנה אם אתה דאטה סנטר או
או ארגון, אם אתה צריך מחשבים. היום יש מחסור של וויבקאמים בישראל. אין וויבקאמס. כי כולם בלימוד מרחוק, כי בתי חולים צריכים אותם לנטר רופאים, לנטר חולים. פתאום, דברים שלא התכוננו להם, כאילו מי חשב שלא יהיו וויבקאמס ב-KSP ובאייבורי. אז זה משליך באמת על כל השכבות, בין אם אתה צריך וויבקאם, בין אם אתה צריך דיסקים לשרת שלך, או בין אם אתה צריך עוד שרתים. המזל שלנו שיש לנו באמת את הענן, שעוזר לנו ופותר לנו מלא בעיות. עדיין יש המון המון אתגרים, גם בנושא של חיבור מרחוק, גם בנושא של עבודה בצוות. נכון. צוות שהיה רגיל לעבוד ביחד, פתאום כל אחד עובד בזה. עוד דבר שראיתי, כמעט כל מי שיש לו ילדים, מסמן לעצמו בלוז, כל מיני חלונות כאלה שהוא תפוס, 45 דקות בצהריים זמן ילדים, שעתיים פה, פשוט הם משלימים את זה בסוף היום, אחרי שהילדים הולכים לישון, הם משלימים את השעות האלה. אבל זה גם, זה משהו שפתאום לא... לא התרגלנו אליו, לא יודעים איך להקל אותו. הרווקים נוסעים בנטל בינתיים. הבנתי, תתבחין בפעם אחרת. אבל כן, האמת שיש הרבה, דיברו הרבה גם על עולמות של דיאב, אתה יודע שחברות מוכנות, אבל באמת כל ההמשכיות עסקית הזו ברמת הביזנס ואיך לעבוד מרחוק ואיך להיות מוכנים לעומס הזה של עבודה מרחוק וצורה, לא, הרבה מאוד ארגונים קיבלו סתירה, ונדרשו גם לשלם הרבה מאוד כסף עכשיו כדי להתארגן מהר, ואני בטוח שזה גם פגע בהם ברמה עסקית בצורה כזו או אחרת. משהו שנתקלתי בו, קצת דיברת על זה, בסוף של דבר, עדיין, אם לא היה את העולם הזה של הענן, מי יודע איך היינו באמת מצליחים לבוא ולתפקד בצורה טובה כמו שאנחנו עושים את זה היום. היה עדיין... היינו רואים המון פעמים אין קפסיטי, והמחירים היו עולים. אני אתן לך אגב דוגמה, דיברת על אתרי דיאר, יש לי חבר שעובד ב... לא משנה איפה. יש להם כמה אתרי דיאר, גם בישראל, גם בחול. אתרי דיאר פיזיים אגב, גם ברמת משרד. מי שאגב היה פעם במד וואן, יש במד וואן חדר שלם, שהוא קצת לא רלוונטי כי אסור להיות עם אנשים בקורונה, שזה פשוט משרד. ואם אתה בנק פתאום והמשרד שלך לא קיים יותר, כל הצוות יכול להגיע לבניין של מד וואן, יש בפתח תקווה ויש עוד אחד בצפון, לשבת שם ולהתחיל לעבוד משם, זה משרד דיאר. בקצור, מה שהם עשו במקרה הזה, הם לקחו צוות והם פיצלו אותו לשלושה, אחד עובד במשרדים, השני עובד מהאתר דיאר, והשלישי עובד מהבית. הם עושים סוג של רוטציה כזאת, כדי להימנע ממצב שתיחשף לקורונה בזמן העבודה, ואז תהיה מושבת. הבאס היחידה, אין חלון בחדר שהוא נמצא בו, זה באמת החיסרון היחיד שיש בינתיים. אני מחייך כי היה פעם שהיה בנק לא קטן, שבתקופה מסוימת ממש אני בניתי את ה-DR בצורה כזו, שאפילו היה חדר ודברים כאלה, עכשיו זה לא היה ברמה של חברות גדולות, אבל כן, לפחות הבנק חשב על ה... זה היה סוג של DR שני, שכולל גם מתקן, גם כל הצד הטכנולוגי נקרא לזה, אבל גם איזה חדר כזה שאנשים יוכלו לבוא ולעבוד, זה בעיקר בעת מלחמה. אם ניכנס רגע לעולם הטכני, משהו שראיתי וקראתי בכל מיני קבוצות שזה צץ, שפתאום בא המנכ״ל מחליט, בואו נצמצם, בואו נוריד עלויות, איפה חותכים? חותכים בפסומנים, חותכים בשירותי לוקסרי. אחד הדברים שאני... ראיתי גם בפורום, בפייסבוק, גם שמעתי משניים, שלושה חבר'ה מהווסט קוסט, שירות ניטור מסוים, דאטה דוג, שאנשים רוצים לחפש אלטרנטיבות. דאטה דוג, למי שלא מכיר, זה באמת, זה שירות מדהים, זה שירות ממש ממש טוב, ויזיביליות, דברים שקשה מאוד להשיג בדרכים אחרות. הבעיה היחידה היא העלות שלו, שאם אני זוכר נכון, היא פר אינסטנס, אז אם יש לך 1,000 אינסטנסים והם גובים X כסף, אז אתה משלם 1,000X. אז זה באמת שלב שבו עושים קאט-אוף לשירותים כאלה. כמו שאני רואה את זה, כשאתה עושה קאט-אוף לשירות כזה, אתה חייב להריץ במקביל לתקופת חשיפה כלשהי את השירות הבא שאתה הולך לעבוד איתו,
כדי לראות שהנתונים פחות או יותר אותו דבר, ההתראות פחות או יותר אותו דבר. שנפל משהו וקיבלת שתי התראות משני הספקים, אחרת אתה צריך לקום ולעמוד ולהגיד להנהלה, תקשיבו, כאילו, השירות הזה, ככה אנחנו יודעים שדברים למטה. ככה אנחנו עומדים בהתחייבויות SLA שלנו כלפי לקוחות. בלי השירות הזה, לא נדע מה קורה. ויגידו לך, אוקיי, אל תעשה, או תחתוך, אין קשר, אין... תלוי באיזה חברה אתה, בחברה הישראלית זה בדרך כלל... תחתוך. תוריד, תוריד. אמריקאים יותר מסודרים בקטע הזה, פשוט. וזה מלא המון, מלא המון בעיות שאף אחד לא התכונן אליהם. כולם יודעים שמה יקרה עם איפול ריג'ן, בסדר, יש עוד. מה יקרה עם ספק מסוים מסיק לעבוד, אין בעיה, יש עוד. מה יקרה פתאום, אתה לא יכול לשבת עם עוד מישהו באותו חדר. אפילו גוגל דחו את הנקסט, כי אני מניח שהם לא צריכו לארגן את הנקסט. הנקסט היה אמור להיות כנס גדול מאוד בווסט קוסט, משם הפכו אותו לכנס וירטואלי, וכנראה הבינו שלעשות כנס וירטואלי, לארגן את התכנים, אני לא יודע, אני לא מכיר את החומר מאחור, אבל אני מניח שהבינו שזו משימה שהיא מורכבת מדי בתקופה הזאת, אז פשוט דחו את הכנס, וזה חבל. re-invent, אגב, אני די בטוח שהוא לא יהיה באותה מתכונת. נכון. אנשים לא יחזרו מהר לטוס, אמזון לא תארגן כנס כזה גדול, אם יש עדיין חשש לקורונה. מרשמו מייל באנגלית מצוחצחת שאנחנו דואגים לבריאות של הלקוחות שלנו. ואתה מדבר על עוד 7 חודשים, 8 חודשים, לא מחר מחרתיים. זה לא מחר מחרתיים. את הסאמיט בישראל ביטלו, אתם אמור להיות שם. כולם. כן, זה... בעיה? כל נעצר. כן, זה עולם, האמת שזה עולם, סוג של עולם חדש, וגם החזרה שלנו לשגרה היא תיקח זמן. אירועים, אני לא רואה, קוראים אירועים בארץ בטוח, שאנשים באים מחול של 1,000-2,000 איש, לא רואה את זה קורה בתקופה האחרונה, וגם חברות צריכות לבוא ו... אתה יודע, להתארגן גם ברמה הזו שעדיין חברות ירצו לקנות משהו, אני לא יודע אם זה הרבה, ורוצות לשווק ורוצות למכור דברים, יצטרכו לבוא ולהתארגן מחדש. אני, שוב, אני רואה הרבה הולכים לכיוון הזה גם של סרטונים ווידאו, יש כאלה שיותר מוכנים, אני מחייך כי אנחנו היינו מוכנים, ויש כאלה שפחות מוכנים, אבל כן, זה עולם חדש וצריך לבוא ולהתרגל. אם רגע ניכנס עוד פעם למה שאמרת, שזה מאוד חשוב בעיניי, העניין הזה של לבוא, ויש לך מערכת מנותרת, מערכת שעובדת, מערכת שבדקת, ופתאום הכל משתנה לך. איזה טיפים אתה יכול לתת, אוקיי, חוץ מלעמוד על הרגליים האחוריות, שאנחנו יודעים שזה משהו חשוב, לבוא ולהסביר להנהלה שאם אתה מוריד הכל, אין לך התראות ואין לך כלום, וכנראה זה יכול להיות הרבה יותר גרוע, שזה באמת טיפ טוב. איזה עוד דברים יכולת אולי לעשות ברמה הטכנית-טכנולוגית, על מה כן אתה יכול להקפיד, איזה שירותים אולי, התראות, בקרה? מה שהייתי כן מתמקד בו, זה אחד, מי שעושה את זה כנראה שהפעילות שלו ירדה, אז יכול להיות שיכול לצמצם את הכמות אינסטנסים שלו וגם לחסוך בעוד כסף, להתאים את הגודל של האינסטנסים, כי יש פה הרבה פחות פעילות. זה א', ב', זה לבדוק את כל ההלצ'קים שאתה עושה. המון פעמים ההלצ'ק שאתה עושה רק בודק שהשירות קיים, הוא לא בודק שהשירות מגיב, הוא לא בודק שהשירות יודע לדבר עם השירות שהוא תלוי בו. ואז נוצר לך קטסטרופה, אז לעבור על הדברים האלה שוב, ולחפש פתרונות אלטרנטיביים. CloudWatch הוא מוצר שהוא מאוד מאוד טוב לניטור ודשבורדים, הוא לא מספק את כל השירותים שמוצרים אחרים נותנים, אבל בתקופה כזאת יכול להיות שמה שהוא ייתן יהיה מספק. אותו דבר גם לסטק דרייבר, למרות ששינו לו את השם, אני אפילו לא זוכר מה השם שלו עכשיו, אבל כולם ממשיכים לקרוא לזה סטק דרייבר ב-GCP. גם שם עדיין יכול לתת לך ויזיביליות מאוד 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 טובה. אני יכול לספר לך שהיינו במשהו, לא ניכנס לפרטים, היה סוג של חמל, וכולם הסתכלו על הגרפים, ואיך שקרה משהו מסוים, פשוט ראית מהר מאוד איך ה... כל הבקשות 200, היה בקשות 200 ובקשות 500, אז היה לך 200, 200, 200, 200, 200, ופתאום זה התחלף, והכל היה 500, 500, 500, 500. אז גם זה, כשאין לך אפשרות לכלים שהם הרבה יותר מתוחכמים,
גם אינדיקציה של אוקיי, היה לנו עלייה עכשיו של 5% ב-500, 500 אגב זה שגיאת שרת, שהשרת לא צריך לספק את הבקשה, מי שלא מכיר. גם יש לנו עלייה עכשיו של 5% בשגיאות 500, אז לא, אני לא יודע בדיוק מה קרה ואיזה שירות נפל, אבל יש לי אינדיקציה שמשהו לא בסדר, והולך כנראה להידרדר עוד יותר, אני אתחיל לחקור ולנסות להבין איזה סרוויס אצלי במערכת מגמגם. זה לא קל, זה מאתגר. אלה מאיתנו שעדיין יש להם עבודה, הם באמת, הם ברי מזל. המון אנשים שאני מכיר בחל"ת. זו תקופה לא קלה. אז מתאפקים, מסתדרים, ואתה יודע, יהיה בסדר. עברנו כל כך הרבה, הקורונה לא תנצח אותנו. נכון, לא, אני רק חושב על שזה באמת ברמה מנטלית, שצריכים להבין שזה ייקח זמן, גם החזרה לשגרה תיקח הרבה זמן. סתם במקרה ראיתי כתבה, אשתי אמרה לי על זה שפה בארץ לפחות שבועיים אחרי שאמור להיגמר הסגר הכללי הזה, עדיין ילדים לא ילכו לבית ספר, אז זה לא שברגע שהשערים לא יפתחו ביום אחד. אז גם אנשים צריכים להיות מוכנים ברמה העסקית לבוא ולדעת לשחרר אחרי זה, ושזה גם ייקח קצת זמן. וצריכים לבוא ולהיות חכמים, באמת לא עכשיו לבוא ולהרוס את כל מה שבנית, את כל המערכות שבנית, כי כמו שאתה אומר, בסוף נחזור לשגרה, רק אני רואה שזה יהיה הדרגתי. התייחסת קצת גם ברמה של העלויות, דיברנו קצת גם על איך אפשר לבוא ולהיות קצת יותר חכם. הנקודה האחרונה שאני רוצה, ודיברתי עם החבר'ה של הפורום הארכיטקטים שלנו, ששם אני אכנס לעומק לעניין הזה, הרבה מאוד ארגונים לא היו מוכנים לעולם הדיגיטלי. ומרמה של מכירה של מוצרים באינטרנט, למרות שלנו זה נראה טבעי, אבל יש המון ארגונים שלא, ולבוא ולבנות מערכות בצורה חכמה של סקייל. ראינו בפורום היה ויכוח מאוד קשה סביב האתר של סופרסל, כן נבנה נכון, כן על הענן, לא על הענן, היה שם קצת... תמיד הדאטאבייס אגב, הדאטאבייס זה תמיד הבעיה. לעשות סקיילינג והדאטאבייס זה... אתה DBA, אתה... זהו, ראית שעכשיו את בא להגן על העם שלנו. אני לא אומר שזה לא זה, הכי קל זה להרים עוד 5,000 שרתים, זה באמת, זה 3 קליקים. נכון. מצד השני, יש לך דאטאבייס שצריך לדעת לענות על זה. נכון. ושיש לך מלא אינסרטים, אינסרט הרבה יותר מסובך מסלקט. אז אני חושב שזה, עוד נקודה שצריך לבוא ולהבין שעוד פעם, בגלל שלא נחזור כולנו עכשיו לצאת ולהשתולל 20,000 איש או 10,000 איש ביחד, אז כן, הארגונים צריך לבוא וללכת לכיוון הזה של הדיגיטל, של ענן, לא משנה, שיערכו איפה שהם רוצים להריח. אז משהו שאנחנו נראה, כנראה נשקיע לפחות איזה סשן אחד רציני, איך בונים מערכת בצורה חכמה, גם שאתה יודע, פתאום לא נשים 10 שרתים, אלא לבנות אותה בצורה חכמה, שתהיה גם אלסטית וגם קוסט אפקטיב, וגם תדע כמובן לעלות ולגדול כדי שלא אנשים לא יבזבזו כסף, אם זה ארגון קטן או איזה מקולת שפתאום עכשיו רוצה להציע את השירותים, אז שהם גם יוכלו להשתמש בטכנולוגיה הקיימת היום. אז זה עוד נקודה אחת ככה שאנחנו נתייחס אליה בקרוב, ונראה אחרי פסח. אני אערב אותך בדיטלס. וזהו, זה נראה לי, עשינו ככה פרק גם ארוך ולא קצר, כי זה התקופה, ואנחנו גם לא מצליחים להתארגן על הפרקים הרגילים שלנו. הרקע שלך היא קצת שונה היום, בגלל שאתה נמצא במקום שונה. אם אני הייתי מספר לאנשים שאני יושב ויש מאחורי מיטת קומותיים, אף אחד לא יאמין לי, אבל יש מאחורי מיטת קומותיים. אני ראיתי את התמונות, אז כאילו, אם רואים כל מיני דברים זזים אצל אבי, אז אין מה לעשות, רצינו לבוא ולפחות שיהיה איזה נראות כלשהי. אבי, אני מודה לך, ושקדשת גם עוד פעם זמן להעביר ככה מידע חשוב, ושנשרוד, שנהיה בריאים, שנדע לצאת מזה כמה שיותר חזקים, זה הכי חשוב. מגניב. יאללה, אבי, תודה רבה, ונשתמע בפרקים הבאים. עד הפרק הבא, להתראות. ביי ביי.